משחק הזיכרון הקצר עם ציפי לבני. ציפי מתנועת החירות. ציפי שהצטרפה לליכוד. ציפי שהצטרפה לקדימה. ציפי שהלכה לתנועה. ציפי שעם ביבי. ציפי שנגד ביבי. איזו ציפי נקבל הפעם? רק לא את זאת. לא, רק לא את זאת. לא את זאת, לא את זאת. רק לא את זאת. לא את זאת, לא את זאת. חבל. אולי במקום לאמר שוב על ציפי לבני, נסמוך הפעם על עצמנו? ב-17 למרץ השמאל מצביע מרץ, כי שמאל זה מרץ.